שלום לנתיבות ישראל, עמוד למד ג', פרק חדש, חשוב. שנקרא התורה והגאולה. זה פרק ארוך. 14 עמודים. נכתב בתש"ה, שנתיים אחרי קום המדינה. תשובה לשאלה על היחס בין הדתיות והמשיחיות ביהדות. זו תגובה למישהו שכתב שהדתיות מתנגדת למשיחיות, שהדתיות מתנגדת לגאולת האומה, שהדתיים הם תקועים, הם לא מבינים מה זה גאולת ישראל, הקמת המדינה ודברים כאלה. מפריעים, לא בעניינים. זו טענה שנשמעת עד היום, וגם במידה מסוימת בצדק. למה בצדק? כי היה תלמיד בישיבת וולוז'ין שקראו לו דרויאנוב. הוא היה שקדן עצום מעבר למידה, והוא נעשה מזה חולה. גם ימינו זה קורה. בא הרופא, אמר לו, אתה בסכנת נפשות, אסור לך ללמוד שנה. מה? אמר הנשיא מוולוז'ין, זו פקודה. רופא, זה כמו הלכה. אסור ללמוד תורה שנה. אמר רופא, אבל זה לא מספיק. שנה הוא צריך לספר בדיחות. מה? זו פקודה. שנה שלמה בדיחות. הבין הרופא שהוא רציני מדי, הוא יכול למות מזה. השנה שלמה הוא סיפר בדיחות. היה הולך את כל אחד, אמר, תספר לי את כל הבדיחות שאתה יודע, אתה גם מספר לאחרים. אבל כיוון שהוא היה שקדן גדול ורציני גדול, זה לא עזר. את כל הבדיחות הוא רשם, סידר לפי סוגים, הוציא ספר, שלושה כרכים. אין מה לעשות, הוא רציני. ספר הבדיחה והחידוד, עם הקדמה גדולה מאוד, על הערך של ההומור, ואיך ההומור הציל את עם ישראל וכו' וכו'. אחר כך הוא עלה לארץ. אז יש שם בדיחה כזאת. נודע שבא המשיח. התרגשות עצומה, בא המשיח במיוחד. התרגשות של אנשים דתיים. אבל זה לא שסתם בא המשיח, שלום, אדוננו המשיח. צריך להתכונן לביאת המשיח. צריך להיות ראויים לביאת המשיח. איך מתכוננים? עושים תשובה.
אז באים לבית הכנסת, עושים תשובה, בוכים, צמים, הולכים למקווה, טוב, עושים תשובה, הולכים למקווה, עושים תשובה בתוך המקווה, יוצאים מן המקווה, עושים תשובה, יוצאים מן המקווה, מנגבים עיניים מטיפות מהם האחרונות, ורואים מחזה אדיר, מיליון אנשים, ובראשם דמות גבוהה מאוד, בדרך לארץ ישראל, והם בסף להיכנס לארץ. מה קרה? המשיח באמת בא. את היהוד... אבל את היהודים הדתיים הוא לא מצא. כי הם היו מתכוננים לביאת המשיח. אז הוא לקח את החילונים, ועוד מעט הוא נכנס איתם לארץ. צועקים הדתיים, אוי ובוי, בא המשיח. לקח איתו לארץ את החילונים, ואנחנו הדתיים תקועים פה, צועקים אליו, רב משיח, תחכי לנו. אומר המשיח, מי זה? צועק שם. אומרים לו, זה הדתיים שמתכוננים לביאת המשיח. טוב, נחכה להם, הם גם יהודים. הבנתם שהבדיחה הזאת זה בכלל לא בדיחה. זה אחד מהדברים הכי עצובים. שהדתי, החילוניים, מסרו נפשם לארץ, ורוב הדתיים לא. ולכן זו, הם גם יהודים. זו ההגדרה של מדינת ישראל. יש גם דתיים. גם. זהו, במילה אחת. הדתיים במדינה הם במעמד של גם. לכן, יש טענה כזאת על הדתיים, והדתיים כן צבא, לא צבא. הדתיים האלה, הם עוד לא החליטו. הם בעד המדינה, הם נגד המדינה. מה, איפה אתם עומדים, חבר'ה? יש שבכלל הם נגד, יש שהולכים לצבא, סיפור שני, אותו תוכן, של הרב שלמה טייכטל, ידוע, ספר אם הבנים שמחה, אבל זה לא בספר. אמרו לו, הרב מדבר על שיבת ציון, אבל בארץ ישראל, זה מלא כופרים, מה נעשה שם? הוא אמר משל של השמש הזקן שמת, אלמנתו, מסכנה, הטילו עליה את התפקיד, תפקידים של השמש. כמובן לא בתור בית הכנסת, כל מה שבחוץ. בין השאר, כנהוג אז, להעיר אנשים לתפילה. טוב, מוקדם בבוקר, בכפר, בשלג ובגשם ובקור וברוח, דופקת בבית הראשון, כן, תפילה. מה תפילה? אני לא הולך לתפילה, אני כופר. מה את מפריע לי לישון? רגע, את, אישה זקנה, הולכת בקור לעיר אנשים לתפילה? לך לישון, אני אעשה בשבילך. טוק טוק תפילה, תפילה, שקודם נראה אותך בתפילה. טוק טוק תפילה, תפילה בפה המלוכלך שלך שאתה אוכל חזיר, זאת אומרת תפילה. טוק טוק תפילה, לא אלך מפה כופר. כל הבתים חטף אלבונות. הגיע הרב לבית הכנסת, ריק. טוב, אנשים הגיעו לאט לאט בהתגנבות יחידים, אחרי התפילה אמר להם, למה לא באתם לתפילה? הוא יגיד לנו לבוא לתפילה? הוא? הכופר הזה מגיע לו מכות רצח. אמר הרב, אתם צודקים, מגיע לו מכות רצח, אבל הפעם הזאת הוא צדק. אותו דבר, כל הכופרים בארץ ובחוץ לארץ מגיע להם מכות, אבל הפעם הזאת הם צדקו ולא אנחנו.
כמובן היו גם דתיים ורשמיים שעלו לארץ, אבל לא באותה מסורת. היום יש כמה יהודים בגלות? 6 מיליון. כמה יש דתיים מתוכם? 1 מיליון. אם מחר כל 1 מיליון עולים, כל המדינה מתהפכת. אמרנו, כל המדינה נעשית מדינה ירד שמיים, הכל הכל. אבל מתעצלים וזה. אז יש טענה שהדת היא נגד שיבת ציון, נגד יישוב הארץ, נגד המדינה, נגד הצבא. או במילים יותר כלליות, הדתיות והמשיחיות. רק נסביר עוד מילה לפני שניכנס לגוף הנושא. אז כמובן הוא מוכיח שהדתיות היא משיחיות, הדתיות היא גאולתיות, הדתיות היא מדינה, הגדילות הדתיות. יש משיח. שאלה, האם יש משיח או יש משיחיות? האם יש משיח או יש יומות המשיח? משיח זה בן אדם. בן אדם גדול, חשוב, מלך ישראל וזה. יומות המשיח זה תקופה, קמים לתחייה. תשובה, שניהם. רמב"ם הלכות מלכים פרק י"א המשיח, פרק י"ב ימות המשיח. אז יש גם משיח, יש גם ימות המשיח. האם ימות המשיח יתחילו אחרי שבא המשיח, יחד עם המשיח, או לפני המשיח? אומר שהרמב"ם פרק י"ב, אנחנו לא יודעים. כשזה יהיה אתה כבר תראה. אנחנו לא יודעים. אפשר לקרוא לזה ימות המשיח, אפשר לקרוא לזה משיחיות. יש יהודים רציונליים כביכול שמאמינים במשיחיות. משיחיות הכוונה עולם יותר טוב, שלום, תורה, חוכמה, זה משיחיות. למה עולם יותר טוב חייב להיות עם שלום? לא שמעתי. למה עולם יותר טוב חייב להיות עם שלום? למה? עולם יותר טוב חייב להיות עם שלום. כי כשהורגים אחד את השני, מי שנהרג לא נעים לו. וגם מי שנפצע. וחיזתו חרבותם איתי, ורדים מזמרות. אם כן, הוא מאמין במשיחיות. אגב, גם הקומוניזם מאמין במשיחיות. שיהיה עולם טוב בזכותם. טוב, אני מרשה לעצמי לחייך. לא צריך הסברים. אבל הם לא מאמינים במשיח. יש אחד מישהו שלח לי יוטיוב של 20 שניות. שראיינו פרופסור ליבוביץ'. אמרו לו, אתה מאמין במשיח שיבוא? אמר, אני מאמין במשיח שיבוא. הבנתם? הוא תמיד שיבוא. זאת אומרת, זה לא שממש הוא בא, אלא זה שאיפה, משיח שיבוא. אז הסברנו את המילה משיחיות. גם משיח, גם משיחיות. למה הרב מפרש שמשיחיות זה ימות המשיח? זה לא תכונה כזאת שבתוך האדם הוא משיח? כן, ודאי, ודאי. משיח זה מישהו. זה מלך ישראל. משיחיות זה תכונה בעם ישראל שברוך השם דחף פנימי, שאנחנו מתקדמים, עליות ירידות, עליות ירידות, מתקדמים ונגיע לעולם טוב. שכולם יראי שמיים, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ. היה מוזיאון, מקום אחד בחוץ לארץ, לא מוזיאון, גן חיות.
על, על, בכל תא שיש בעלי חיים הביאו עליו פסוק עם התנך. הריות שואגים לתערב, כדום שקול, והיה תא, גר זב עם כבש, והיה בפנים זב עם כבש. שאלו את המדריך, איך אתם עושים את זה? כל יום כבש אחר. אז אנחנו מחכים גר זב עם כבש, אבל לא כל יום כבש אחר. נמאס לנו עם ישראל להיות כבש, בסדר? אז זה המשיחיות, הדחף לשיבת ציון, בניין הארץ, גאולת האומה, גאולת הארץ, הקמת המדינה והצבא. זה המשיחיות. יש נוצרים, הנוצרים מאמינים במשיח ולא במשיחיות. כלומר, העולם זה זבל, העולם זה פח אשפה, ופתאום יבוא הגואל ויציל את הכל. אבל זה לא קשור לעמלינו. גם השיעים המוסלמים, סונים שיעים. סונים מטורפים, שיעים מטורפים בריבוע. הסונים מאמינים בתורה שבעל פה. חדית, חידוש, חדיש, חדית. חדית, תורה שבעל פה. שמסבירה את הקוראן. השיעים לא מאמינים בחדית, אלא מוחמד הוא קובע. או ממשיכו. בנו, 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 בנו. המכונה אימאם. אימאם, אימאם, אימאם. חוץ מהראשון, שזה היה הבת שלו, פטימה. קוראים לזה לפעמים פטימים. רק הוא יש לו סמכות. זה דומה להבדיל אצלנו. מסנגדים חסידים, להבדיל בין קדושה לטומאה. אז הסונים הם כמו מסנגדים, השיעים הם כמו חסידים. אלא האימאם ה-13 הוא מת ואין לו ילדים. אז מה יהיה לשיעים? השיעים למשל זה איראן, טורפים לגמרי. לא, כולם מטורפים, הם מטורפים בריבוע. אז זה איראן, שיעים. עכשיו האימאם השלישי, הוא לא מת, הוא מתחבא בסמה. ואם נפעל כמו שצריך, יחזור האימאם השלישי. בבקשה לא לעשות השוואות, מה שיש אצלנו דברים דומים בין קודש לחול. יבוא האימאם השלישי, והוא יציל את הכל. עכשיו, בשביל שיבוא האימאם השלישי, צריך מסירות נפש. צריך להיות שהיד, שהיד. אם יהיו הרבה שהידים, יחזור האימאם השלישי. אם נפגיז את מדינת ישראל, אפילו יפגיז אותנו בחזרה. הם יודעים שיש לנו פצצות גרעיניות. יודעים, יודעים. ויהרגו שם המון, לא אכפת להם. כי עקב זה יבוא האימאם ה-13 ויציל את הכל. שלחו ילדים על שדות מוקשים. קשרו להם שרשרת עם מפתח. מפתח לעולם הבא. הם הולך בשדה מוקשים, מתפוצץ, עולם הבא. האיראנים. אבל התינת, הילד מתפוצץ, זה מפזר איברים, זה מלוכלך. אז היו עוטפים אותם בשמיכות, מגלגלים אותם. אבל הוא ימות בזה, לא. הוא שהיד, והוא מביא את האימאם ה-13. מבינים מה זה מטורפים? אז זה לא שהם צריכים להיות יותר טובים, יותר צדיקים, יותר, ולאט לאט לשפר. בטלנים עצלנים, רוצחים פושעים, רוצחים יהודים, רוצחים אחד את השני. אבל בסוף יבוא האימאם ה-13, יהי, יציל את הכל. טורפים. פי
פתאום הבנתם שבארץ יש יהודים אומרים הם מטורפים, מטורפים. לעומתם, הם כולם פרס נובל וחוכמה, היהודים. מטורפים. להבין את הדבר הזה, משיח במשיחיות. יש עוד משל. 20 דקות משלים. דוד ג'ון, ספר לנו איך נעשית העשיר. הוא אוהב לספר, כל שבוע מספר. הייתי בשוק, ברחוב, לא אכלתי 3 ימים, מת מרעב. ראיתי תפוח, יופי, היה מאובק. שפשפתי, מבריק, הרגע. באתי לחנות, כמה זה עולה תפוח? 2 סנט. בכמה אתה קונה ממני את התפוח המבריק הזה? 3 סנט, קנית. 3 סנט? קני תפוח, 2 סנט. הברקתי, מכרתי 3 סנט. אלה 4 סנט. קניתי. הייתי קונה תפוחים, מבריק מוכר, כבוד מוכר. בסוף הים אני ארגז תפוחים. בסוף השבוע, עגלה של תפוחים. ואז, קילתה ממברק, שסבא שלי נפטר, ומוריש לי 100 מיליון דולר. הסיפור הזה אסור. הוא נגד המאמץ האנושי. וזהו, זה הנוצרים שמאמינים במשיח, הנוצרים והמוסלמים גם, כזה פתרון פלא כזה, ולא מאמינים במשיחיות, שזה עמל ארוך וקשה, ואנחנו מאמינים במשיח, מאמינים במשיחיות, להביא ללמוד המשיח. לפעמים אנשים אומרים לי, חבר'ה צעירים, מה אני יכול לעשות כדי להביא מיית המשיח, לזרז מיית המשיח? כל מצווה, כל מעשה טוב, כל לימוד, כל הכל, זה מקדם, כן? הרב, מה ההבדל, בסוף, סתם דוגמה חב"ד, הרב מלובביץ' אמר שאין לנו מה לעשות. אני אמרתי לא לעשות השוואות, הוא לא... הרב מחב"ד לא אמר לו לקיים מצוות, זה לא נכון. הרבי הקודם, הרייץ, אמר 3 דברים. צריך להאמין שהמשיח יבוא היום. ב', צריך להתנהג בהתאם לכך שהמשיח יבוא היום. אם אתה יודע שהמשיח יבוא היום, אתה תתנהג בצורה אחרת לגמרי. 3, אם כל עם ישראל יתנהג כמו שהמשיח יבוא היום, המשיח יבוא היום. זה מה שהוא אמר. אז לא צריך ללעוג לחב"ד שהמשיח יבוא היום. זה לא פותר ממאמץ, אדרבה. זה מחייב אותך ליתר זריזות. אבל כל פנים, אני לא חב"דניק. אבל הזמנתי רב חב"דניק לדבר היום בצהריים. אם יש לך אומץ, תשאל אותו, אבל תיזהר. תיזהר. ראה, הוזרת. יש לך ביטוח, כן. העמל של לימוד המשיח, זה עמל בתורה ומצוות או עמל מעשי? וגם, תורה ומצוות ובניין הארץ. בניין הארץ זה מצווה. עלייה לארץ זה מצווה. צבא זה מצווה. ליישב את הרובע המכונה בינתיים מוסלמי, זה מצווה. כל זה מצוות. כל אחד עושה מה שיכול. הכי הרבה מצוות שאפשר. החרדים גם יודעים שהמשיח יבוא על ידי מצוות, אבל לא ברור להם שצבא זה מצווה, ושיישוב הארץ זה מצווה, ושעלייה לארץ זה מצווה. יותר ברור, פחות ברור, כן, לא. יש גם לאומים דתיים בגלות שלא ברור להם שלעלות לארץ זה מצווה. זה, אמרו בדיחה, מה זה ציוני? אדם א' נותן כסף לאדם ב' שיארגן עליית אדם ג'. הרב סולובייצ'יק, הגריד, גאון עצום, יושב ראש של המזרחי, הוא לא אמר לעלות לארץ. הוא
הוא כתב מאמר, כל דודי דופק, חמץ ששת עמים, גאולה, והוא לא אמר לעלות לארץ. למה? הוא אמר, בארץ מסוכן. יכול לקרוא אסון, יש אויבים. אי אפשר להיות בטוח. אז נשב באמריקה. אז בכלל שכולם יבואו לאמריקה. לא, גם באמריקה זה מסוכן. ולכן, יבוא על המחנה אחד, מחנה השני לפליטה. אולי זה מסוכן פה. אולי זה מסוכן מבחינה רוחנית, חילוניים וכולו. לכן, נשב פה וכולו. אז הוא ציוני, הרב סולובייצ'יק. אבל לא עד כדי כך. הרב ליכטנשטיין, נכון? חתנו של הרב סולובייצ'יק. פעם, הוא עלה לארץ. על אף מה שאמר הרב סולובייצ'יק. הרב סולובייצ'יק לא היה קופה. הוא הגיע לארץ. יום אחד הוא ביקר. יום אחד ביקר שם אצל הרב סולובייצ'יק. סיפר לי אחד מתלמידי הרב סולובייצ'יק שהיה שם. הוא אמר לו, הרב סולובייצ'יק, איך זה בארץ ישראל? טוב. ואיך לימוד תורה? ברוך השם. יותר מפה או פחות מפה? פחות מפה. אמרתי לך לא לעלות. הבנתם? כלומר, הוא לא משוכנע עד תום שצריך לעלות. יכול להיות שהרב ליכטנשטיין טרוד בכל מיני דברים, למד פחות. אז יש גם לאומים דתיים עם יחס פושר, וגם בארץ יש. כן ללכת לצבא, לא ללכת לצבא, כן לצבא. טוב, כל זה היה כדי להסביר את הסוגריים. אם כדי להסביר כל שורה ייקח לנו חצי שעה, עד שנגמור את המשיח הזה, את המאמר הזה, כבר יבוא המשיח. אם המשיח יבוא באמצע המאמר, הוא ימשיך את השיעור. מי אני? אז זה תגובה למאמר. כדי להגיע אל בירור היחס האמיתי בין הרעיון הדתי והרעיון המשיחי. טוב, זה מאמר יסודי מאוד מאוד. שמסביר למה אנחנו, במילים פשוטות, למה אנחנו בעד המדינה, למה אנחנו בעד הצבא, למה אנחנו אומרים שהיום זה גאולה, או התחלת דה גאולה, זה המאמר. בזכות מי שכתב נגד, או המשיחיות והדתיות, איך שאתה רוצה. חיות דתיות, משיחיות, דתיות, ביהדות. עזוב את הנוצרים, עזוב את המוסלמים, עזוב שילכו לזזל. הם לא ילכו, הם כבר. יש לעמוד על הבחנת התפיסה האורגנית, החיונית, הפנימית, והתפיסה האי-אורגנית, המדולדלת, החיצונית, המפורדת, ומתוך כך על בירור עניינם המיוחד של הדתיות ומשיחיות. הישראלית. הבנתם? שום דבר. יש תפיסה אורגנית, יש תפיסה לא אורגנית. מה זה אורגן? אורגניזם? הגוף. מה זה דבר לא אורגני? שולחן. טייפ. טייפ זה משהו מופלא, טייפ. אלפי חלקים בפנים, וזה פועל. אבל זה לא אורגנים. אורגנים זה אורגניזם. הכל יונק מהכל. הכל מחובר, הכל מקושר, הכל יחסי גומלין. אני מדבר. כי אני חי. אני חי כי הריאות, כי אדם זורם. אדם זורם עם חמצן. החמצן בגלל שאני נושם. אני נושם בגלל הריאות. השרירים של הריאות מופעלים על ידי הדם והחמצן. ומקבל פקודה מהמוח, הריאות. והמוח גם מקבל דם. וכדי שיהיה לי דם אני צריך לאכול בעזרת הפה. וכל מערכת העיכול המסועפת שנכנס אוכל והוא נעשה דליל, עובר דרך הדופן, החדירה,
של הקיבה. וכדי לאכול אני צריך ידיים וצריך רגליים. כדי ללכת למטבח ולאכול הוגיות. זאת אומרת, הכל קשור לכל באורגניזם. אבל הטבע הזה הוא לא אורגניזם. יש מאות חלקים, מאות חלקים, הם פועלים בהתאמה, אבל אפשר לקחת חלק, לזרוק חלק, והוא מקליט, הוא כבר לא מדבר, יש מקליט כזה, מקליט כבר לא מדבר, מדבר כבר לא מקליט, ופה הוא קצת שבור, נפל פה חלק, לא חשוב, זה לא אורגניזם. עכשיו, אותו דבר, לגבי התורה והאמונה וכן הלאה. אני יכול להבין שהתורה היא לא אורגניזם, היא אוסף של מצוות. מצוות ציצית, מצוות תפילין, שבת, כשרות, ואהבת לרעך כמוך, ערימה, ערימה קדושה של כל מיני דברים, שכל אחד הוא לחוד. זו תפיסה לא אורגנית של התורה. זה אוסף. ויש אנשים חושבים ככה. בוודאי. כל הדורות יש אנשים שחושבים ככה. שזה אוסף של דברים. ולכן, נפקא מינה, איפה זה כתוב בנביא? ויהי להם דבר השם, צב לצב, קו לקו, זעיר שם, זעיר שם, ונוקשו. כבר בזמן ישעיהו היו השקפות כאלה, שזה אוסף, אוסף תרי"ג מצוות. אם זה אוסף, אני לא צריך כל האוסף. אין לי כל האוסף. שלום, אדון יהודי, אמריקאי, ירא שמיים. למה אתה לא עולה לארץ? זה מצווה. בסדר, יש תרי"ג מצוות, אז יש לי תפרישות בית מצוות, אז מה? מה, תגיד, אתה מקיים כל המצוות, אתה? אני לא, לבושתי. אז גם אני לא. זו תפיסה פירודית. אבל כל המצוות קשורות לארץ ישראל, וארץ ישראל קשורה לכל המצוות. בלי ארץ ישראל, כל המצוות נופלות. ובלי כל המצוות ארץ ישראל נופלת. זו תפיסה אורגנית. הכל קשור עם הכל. או במילים אחרות. אתה מקיים את המצווה הזאת? לא. למה? אני לא מתחבר. הוא לא מתחבר. והשאר? או, השאר אני מתחבר. אבל זה לא כך. אדוני, למה אתה לא אוכל? אני לא מתחבר עם אוכל. אנורקסיה. זה בנות, 99%. למה את לא אוכלת? לא מתחברת עם אוכל. אני אוכלת, לא מרגישה טוב. אני צמה, מרגישה טוב. מאוד מסוכן, אנורקסיה. מתים. אבל זה לא ככה. צריך לאכול. בשביל כל הגוף הזה. הגוף הזה לא יתפקד אם לא אוכלים. לא, היא לא מתחברת עם זה, הבחורה. יש אדם, הוא לא מתחבר עם תפילין, אחד לא מתחבר עם שבת, אחד לא מתחבר עם זה, והשאר, כן, כן, ודאי, השאר אני מאוד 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 מתחבר. פעם שאל אותי בחור, האם מצווה שאני לא מתחבר, ידעתי מה שהוא ישאל, האם אני חייב, טעיתי, האם מצווה שאני לא מתחבר, מותר לי לקיים? כי התורה זה בשביל להתחבר. התורה זה בשביל שמחה. אז אם אני לא מתחבר, אסור לי. מטורף לגמרי. לא מתחבר מוביל אותו להרחקה? מה אתה אומר? לא מתחבר למצווה, מוביל אותו להרחקה מהמצוות? ודאי, בסוף כן. נכון. לא נעים לו, למה שיעשו לו? נכון, לכן אתה מסכים איתי. ששאלה כזאת עד היום לא שמעתי. זה שאלה חדשה, שאין לה שחר. אם אתה מפסיד מצווה אחת,
מצד מה כל המצוות פגועות. כי כל המצוות קשורות אחת בשנייה. נכון? תפילה. היא רצון לפעמים, מצוות תפילין, וכל תרייג מצוות התלויות בה. כל תרייג מצוות תלויות בתפילין. וכל תרייג מצוות בציצית, וכל תרייג מצוות בקשרות ובשבת ומה שאתה רוצה. הכל קשור לכל. חלק הלך, הכל הולך. אז למה הנה היינו בגלות 2000 שנה בלי ארץ ישראל ולא הלכנו? א', כן הלכנו. זה לא בדיוק שלא הלכנו. בזמן חורבן בית שני, היו, לא זוכר כמה, שכך וכך מיליון יהודים, כך וכך מיליון סינים. אותו מספר. היום 1.5 מיליארד, 1.3 מיליארד סינים, 13 מיליון יהודים. פי 100. מה, יש להם יותר ילדים מאיתנו? לא. אלא הגלות, הלכנו. משל, למה הדבר דומה? אתה צריך לנשום? לא נכון, הנה. נראה כמה זמן. אומר הרב קוק, עכשיו נגמר אוויר הנשימה. נגמר אוויר. מהר לעלות. אז השם החליט שנהיה בגלות. אז הוא החליט שעם החמצן נחזיק מעמד 2000 שנה. וזה ריאות, ריאות. אבל נגמר החמצן. כי הכל קשור לכל. אתה לא יכול לוותר על הפרט הכי קטן. כל מצוות התלויות בתפילין בזה בזה. זה התפיסה האורגנית. וגם עם ישראל זה אורגניזם. כל היהודים חיוניים. אתה חיוני, אתה חיוני. כל זמן שלא היית חיוני, 2000 שנים, לא נולדת. כי לא היית חיוני. אל תיעלב. בשנייה שנעשית חיוני, הופ, נולדת. אלוקיי, עד שלא נוצרתי, איני כדאי. לא נוצרתי 2000 שנים, איני כדאי, כי לא היו צריכים אותי. באותה שנייה שצריכים אותך, נולדת. אין לך מחליף. אין לך רזרבי. אין. אתה יחיד ומיוחד. בשביל נברא העולם. ככה כל אדם מישראל. הוא חיוני. ואם הוא בעייתי, כל עם ישראל סובל מזה. באותו דבר המצוות זה חיוניות. עם ישראל זה חיוניות, זה אורגניות. עם ישראל אורגניות. ארץ ישראל אורגניות. לא, אסור לוותר על שעל אדמה. הכל מחובר ומקושר ומאוחד. התורה זה חיוניות. הכל מאוגד ומקושר ומלוכד. הכל אחד. כמובן, שמע ישראל השם אלוקין השם אחד. ודאי. מי אמר? יעקב אבינו. כלומר, כשם שאתה אחד, אנחנו עם ישראל, אין בליבנו אלא אחד. אנחנו עם אחד. מי כעמך ישראל ואין אחד בארץ. אשכנזים מי כעמך ישראל ואין אחד בארץ. ספרדים מי כעמך כישראל ואין אחד בארץ. מחלוקת. אם המחלוקת הזאת נסתדר, זה שני פסוקים. אם כן, זה התפיסה האורגנית. בוא נקרא עכשיו המילים. יש לעמוד על הבחנת, התפיסה האורגנית, החיונית הפנימית, כמו גוף של אדם, הוא חי. זה לא טייפ שהוא מת. הוא חי. זה פנימי. זה שייך למהות. והתפיסה היא אורגנית. המדולדלת. צו לצו, קו לקו, זה ירשם, זה ירשם. עושם של פרטים. זה הבן אדם שהוא אחרי המוות, ניתוח אחר המוות. כי צריך לדעת דברים. פה רגל, פה יד וזה, נכון. הוא מדולדל. חיצוני.
קשר חיצוני, לא קשר פנימי. אתה מתחתן, מזל טוב. גר עם אשתך, מזל טוב. מה הקשר עם אשתך? אנחנו גרים באותה דירה. זה לא קשר פנימי. מי שישלם את המחיר זה ילדים. זה קשר חיצוני. גרים באותה דירה. זה חוסך מקרר, חוסך מדבר, חוסך הרבה דברים. אבל אין קשר פנימי. יש הרבה כאלה. המפורדת. ומתוך כך, כשאתה תבין את זה, אתה תבין העניין המיוחד של הדתיות והמשיחיות הישראלית. כלומר, אתה יכול לחשוב שיש שני דברים. דתיות ומשיחיות. יכול להיות דתיות בלי משיחיות, משיחיות בלי דתיות. לא! זה דבר אחד. יכול להיות אדם עם ריאות בלי לב, עם לב בלי ריאות. לא. אז יש דתיים שהם לא ציונים, ויש ציונים שהם לא דתיים. בספר אורות, טעות. אם אתה דתי, אז אתה ציוני. לאומי, דתי לאומי. אם אתה דתי, אתה לאומי. ואם אתה באמת לאומי, אתה דתי. כי זה הלאומיות שלנו. זה אפילו, איך קוראים לזה? מגילת עצמאות. מדינה יהודית. לכן הרב קוק אף פעם, וגם הרב סיודה, אף פעם לא משתמש במילה לאומי דתי. כי משמע מזה שאפשר להיות לאומי לא דתי, דתי לא לאומי, אלא אנחנו, שניהם, גם לאומי, גם דתי, זה מסתדר יחד, מבריגים. לא, זה דבר אחד. לכן הוא לא ישתמש בביטוי הזה אף פעם. דתי אמיתי הוא לאומי. אז איזה משפט, איזה מילה אתה מציע להשתמש? תורה. תורת השם תמימה. מה זה תמימה? לא שזה תמים, נאיבי. כמו שני כבשים בני השני, שנה תמימים, לחם משנה. תמימה, הכוונה שלמה. תורת השם תמימה משיבת נפש. ירושלמי, כשהיא תמימה, אז היא משיבת נפש. אפשר לקרוא לזה תמימות. אבל אם אדם הייתה לו תאונה ונקטע לו האצבע או היד, נפגע התמימות שלו. טוב, אז אין לו יד. זה לא ככה. זה כולו נפגע מזה. וגם להבחין במידה מסוימת. זאת אומרת, זה הקדמה א' שאני צריך להסביר לך. זה באמת מה שהוא מסביר בפסקה א', על התורה והדתיות. תורה, דתיות, לאומיות, דתיות וכן הלאה. וגם להבחין במידה מסוימת בין עצם הרעיון המשיחי והמשיחיות בעיקרה ובכללותה לבין צורותיה השונות שלבשה בתנועותיה השונות שבמשך הדורות של הגלות. אני צריך להסביר לך מה זה באמת משיח ומה זה באמת משיחיות, ולא כל מיני תנועות משיחיות של מטורפים ומשוגעים במשך הגלות, או משוגעים למחצה ולשליש, שבתאי צבי וכל מיני משיחים. זה לא, איך אני יודע מי משיח, מי לא משיח? אז אני צריך להסביר לך מה זה המשיחיות הישראלית המיוחדת, ומה זה כל מיני תנועות משיחיות שלא שוות הרבה. איך אתה יודע ששבתאי צבי למשיח? איך אתה יודע? יש המון אנשים בארץ שטוענים שהם משיח. יש המון אנשים אחרים טוענים שהוא משיח. כדי לקצר, רמב״ם, שם הלכות מלאכים, פרק י' על המשיח. שישה תנאים. מזרע דוד, לומד תורה, לומד, יודע הרבה תורה, מקיים כל המצוות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אה, אה, אה.
כופה את כל עם ישראל יקים את הרוב מצוות, לוחם מלחמות השם, ושכחתי, מלך, מלך, לא ראש ממשלה, מלך, מבית דוד, מצוות, תורה, הנהגה של תורה, מלחמות. אז הוא משיח? לא. הוא בחזקת משיח. בינתיים הוא משיח. אולי כן, אולי לא. ואם הוא עושה עוד ארבע דברים, הוא ודאי משיח. קיבץ כל נתרי ישראל, הצליח בכל המשימות הקודמות, קיבץ כל נתרי ישראל, חיסל את כל האויבים, בנה מקדש על מקומו. הצליח, קיבוץ גלויות, מלחמות, בית מקדש. אז הוא ודאי משיח. מכאן שכל אלה שמסתובבים אומרים שמשיח, הם לא משיח. הם לא, הם לא. פעם בא זוג, כן? אני המשיח. ואני המשיחה. נו, לפחות יש אהבה ואחווה ביניהם. הם מתואמים, כן. שהרמב"ם קודם, כמו שהוא קודם על המשיח, הוא דיבר על הפרסונה, על האדם שיהיה משיח. גם, לא. או על התקופה. לא, אז זהו. פרק י"א על האיש, פרק י"ב על התופעה. וזה בפרק י"א. האיש המשיח. יש לו 10 תנאים. אבל יומות המשיח, הכוונה, מלחמות, יישוב הארץ, זה יכול להתחיל לפני המשיח. אנחנו לא יודעים. משיח בהתחלה, משיח בסוף, משיח באמצע. בינתיים עוד לא בא המשיח, אבל זכינו לבניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, מלחמות ישראל, חזרה לירושלים, לזאת חזרת התורה לארץ ישראל. עכשיו 180 אלף תלמידי ישיבות. כל שנה יש יותר שהולכים לישיבות. שאפילו ישיבות אמרו לי, היה תמיד שיעור א' אחד, פתאום יש שני שיעורי א'. לא יודע איפה היא, אבל כך שמעתי. ושכחתי. גם אולפנות ומדרשות, כדי שיהיה מי להתחתן, זה אורגני. כל זה זכינו עד עכשיו. מה נזכה בעתיד? נראה, נראה. טוב, טוב, צריך להבחין בין בבידה מסוימת, מה נכון, מה לא נכון, בין עצם הרעיון המשיחי, משיחיות בעיקר ובכללותה, מה זה באמת משיח ומשיחיות? דבר שני, צורותיה השונות של הפשעה ותנועותיה השונות של משך הדורות של הגלות, האם זה נכון, לא נכון, מבולבל, לא מבולבל, כן. טוב, עד כאן היום המאמר החשוב הזה. עד חשוב. איך יש חילונים שהם...